ספורט? לא, תודה. היי, אתה. אני? לא, אתה. אני. חביבי. יש סרט חדש לברוס וויליס. וואלה. היום. היום? איזה סרט? מת לחיות. מת לחיות? מת לחיות? איזה מספר? 10? 9? 5. 5, תודה. 10? לא, שטויות. שיקום, בבקשה. מה אתה רואה? אני. לא. אני. לא. אני. לא. אתה, אני. לא. כן. לא. אני. ואת. לא. יש בעיה, חביבי? הכל בסדר. לא. יש קפה הכל בסדר. יש קפה, הכל בסדר, נכון. אם אני. והוא אומר שהוא אני. איזה שטויות, חביבי. מי אתה? אף אחד לא משם. מושלם. נכון. אני. אתה. והוא. לא. כן? לא. אני. אתה. הוא. אני. אתה. ואתה, אני לא יודע מי אתה. לא. אני. יש קפה, הכל בסדר. לא. אני. אתה. החיים לא פיקניק. איזה שטויות, חביבי. יש לי פתרון. אנחנו. אנחנו.